קוראים טליה, לי קוראים ליאל, והיום אנחנו עושים סרטון טיפה אחר עם אמא שלנו. היי! שהסרטון בעצם זה על מי שמכיר אותי יותר טוב, ויש לי פה שאלות שהם מנסים לענות מי שמכיר אותי יותר טוב, מה הם חושבים שהתשובה, ויש לי פה אתגרים כאלה, שאם הם טועים והם לא עושים, הם לא אומרים את התשובה הנכונה, אז הם צריכים לעשות את האתגר הזה. אז בואו נתחיל. טוב, אז שאלה ראשונה. מה הצבע העור עליי? שניכם הצבע האהוב עליי זה טורקיז. השניכם צריכים לבחור. לצחצח שיניים פעמיים היום, כאילו עכשיו, וזה לא אומר שאת לא צריכה לצחצח שיניים אחרי זה. אז בזמן שלי לא הולכת לצחצח שיניים. אמא בינתיים עושה... היא צריכה לשים עיפרון פה ולהעביר את זה בלי... עם הידיים שלה לפה. נכון? איך שוב? אם אתה נעשה. אבל היא לא הצליחה. אז עכשיו אנחנו עוברים לשאלה הבאה. ליאל! בינתיים אני מכירה את השאלה. שאלה שנייה, מה המכשיר אחד לפני השנוא עליי בהתאמנות? קפיצות? קפיצות. שניכם יכולים. אוקיי, יש לכם, שניכם נקודה אחת. שאלה שלישית. מה השיעור האהוב עליי בבית ספר? זה די קל. אוקיי, ספורט ואומנות. אנגלית. אנגלית, כן. אוקיי, ליאל, צודקת. יש! אם את טועה, צריכה לקחת... נקודה אחת, ליאל! להחליף חולצה. טוב, אני אחכה לה. טוב, אז היא החליפה חולצה. אז בוא נמשיך. מה האוכל עשנו עליי? אוקיי. היא אומרת בשר, היא אומרת סלט. לא, זה ברוקולי. שניכם צריכים וואו. טוב, היא כל פעם שמישהו אומר לה היי, היא צריכה לנבוח כמו כלב. היי. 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 זה היה קל. את צריכה לקחת משחק, לבנגל אותו, כאילו, לשים אותה על הרצפה, ואחרי זה לאסוף אותה חזרה.
אז אנחנו חזרת את זה. ועכשיו שאלה חמישה. מה העונה האהובה עליי? קיץ או חורף? רק אומרת שלאימא יש נקודה אחת ולי יש נקודה, יש שתי נקודות. רק להזכיר. קיץ? כן. טוב, ליה אמרה קיץ, אימא אמרה חורף. מי שצודק היא... אימא. מה? כן. נסדר לי את המיטה. ביי לי. כתבתם? טוב, ליאל אמרה מגבילים, אימא אמרה התעמלות ואומנות. אז מי שצודק זה אימא. מה? ליאל מגבילים זה לא כישרון. זה חלק מזה. זה חלק. כי גם התעמלות בגלל. אתה מבין? היא הולכת נקודה אחת. לא, יש. שתיים, נכון. אז לאימא... אני כתבתי חורף. נכון. אז לאימא יש שלוש ולאימא יש שלך. אז, שאלה הבאה. מה הסרט האהוב עליו? זה קשה כי לא אמרתי לאף אחד. והם קשורים... לא, הם לא יודעים. קשורים. אז אני אתחיל לנחש. טוב, אז אימא כתבה צ'רלי ומפופה לשוקולד, ממלכת השוקולד, לא תכון? היא אמרה בייבי בוס? לא. זה... האימוג'י מובי. אוקיי. עכשיו ש... לא, אתם צריכים לקחת. את צריכה לשיר, לשיר, שרה שרה שיר שמח, עשר פעמים, בלי בוט. שרה שרה שיר שמח, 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 שרה שרה שיר שמח. שרה שרה שיר שמח, שרה שרה שיר שמח, שרה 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 שיר שמח, שרה שרה שיר שמח. אוקיי, נראה שזה לא. שיר שמח. אני די בטוחה שזה לא היה. אוקיי, this is ready, whenever they're ready. אוקיי, את צריכה לעשות 10 שניות למילת ידיים. צי. תודה רבה. אני אשתכן. טוב, חזרנו, זה לא ה-10, אבל נורא. טוב, שאלה הבאה, תתכוננו. מה, רגע, מה הממתק האהוב עליי? מה? מה אמרת לנו? זה מאוד קשה כי זה יראה לכם ממש לא, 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 לא. שוקולד עם מנטה, אוקיי, אימא, לא תגיד, ליה לקבל. מה? היא נכשה לי בת. זה, אני, זה אמרתי שזה השוקולד, שוקולד האהוב עליי, אבל זה לא המנסק. זה האפיק. אוקיי, לא, לא, אתה מתי? כן, עד חלק הזה. כן. די, די, די! מילי? אתה צריכה לעשות קיום. פיירו! זה הפתק היחיד הטוב. טוב.
אז עוזבים לך. מה שלי היה איזה מסגרות די? מה המילה האהובה עליי? אני אמרתי לך את זה. את יודעת לי, אם את לא יודעת. כן. אם את לא יודעת, תודה. נראה לי שלי לא יודעת. היא כתבה לא. לא, היא אוהבת להגיד לא. אם עדיין חושבת, היא לא יודעת. מה אמרתי? איזה מילה אמרתי? הכי הרבה פעמים. זה, ואסור לך לשנות. אמא אמרה די, והיא אמרה לא. אמא זה בקט. זה די. אני אוהבת להגיד די. עכשיו, שאלה הבאה. זה השאלה האחרונה. אז זו שאלה גם... יהיה לך לקחת. נכון. לא יכולה לשכוח. טוב. אני צריכה לשפוך מים עליי. הולכים לשפוך עליי מים. מוכנה לי אין. לא. שלוש. שתיים. אחד. הם יכולים לה... אני אראה. היא חזרה עם מים על הפרצוף שלה. וזו השאלה האחרונה. טוב, מה התרגיל האהוב עליי בקרקע? בהתאמנות. רגע נראה, אני לא זוכרת בעצמי. אוקיי. הבנתי, רגל רגל. טוב. ליאל אמרה רגל רגל, לקדים או לאחור? אוקיי, היא אמרה רגל רגל לאחור. ערבית פליק פלק סלטה לאחור. אוקיי, אמא כתבה ערבית פליק פלק סלטה לאחור, ליאל כתבה רגל רגל אחורה. שניכם לא צודקים. זה דווקא גוף ישר קדימה למזרונים. או. אוקיי. יאללה. או. את צריכה לעשות 10 קליפות מרפקים. אוי, קבעתי! אני אצליח לנקה. אז לאמא יצא לרקוד מתרנגול. אז בוא נראה אותה. אז סיימנו להיום. מקווים שנהנתם, תעשו לייק. אוקיי, אם אתם רוצים לראות את הסרטונים ממש טובים שלהם, תלחצו למטה. ביי.